ערב טוב לכולם, תודה שהצטרפתם אליי לוובינר מניות מישראל ומארצות הברית. אנחנו ביום שני, פותחים את השבוע, שבוע המסחר בארצות הברית אנחנו ב-20 לדצמבר 2021. אנחנו פותחים את השבוע אה, המשך השיר לשבוע שעבר, לתיקון שהחל בשבוע שעבר כשהנסדק והספי 500 יורדים אה, לא מעט, אנחנו כבר מדברים פה על אחוז 1.5%. אה, פה נאמר שלמרות הירידות המדדים עדיין לא רחוקים מרמות השיא שלהם והם כרגע לקראת הישורת האחרונה של סוף השנה והשאלה הנשאלת, האם יצליחו הקרנות למשוך עוד קצת ולסגור אה, שנה שאני חושב שהייתה מדהימה, או שהתחלנו בתיקון עמוק יותר. אנחנו כמובן נדון בכך בהרחבה מחר בוובינר מדדים. אה, את הוובינר היום אני אפתח כהרגלנו בניתוח של מספר מניות מעניינות, והראשונה שבהן תהיה גם זאת שצובעת את התיק שלנו בירוק. עם עלייה יפהפייה של 45% ואני מתכוון למניית GRTX ננסה גם לחפש את ה-GRTX הבאה שלנו כזו שיש לה פוטנציאל של עשרות uh, אחוזים את המניות המעניינות אנחנו נחפש דרך הרשימות השונות שבשירות המינויים הרשימות שאתם למעשה מקבלים אותן מתעדכנות מדי בוקר בין אם זאת רשימת מניות גאפ, מניות פטשטוש או מניות זרימת כסף אני חושב שאנחנו יכולים להתחיל, בואו נפתח עם המניות שמעניינות אז על המסך אנחנו רואים שש מניות שבחרתי אותן להיום יש לנו פה את GRTX, יש לנו כאן את אוטודסק, ISEE תעודת uh, הסל IWM, תעודת הסל שורכבת אחר אסל 2000, יש לנו פה את ה-NIO, ניאו uh, החשמלית, ואת ARRY. Uh, בואו נתחיל עם GRTX, המניה שקופצת עכשיו ב-46%. Uh, קודם כל, לא הייתי עולה על המניה הזאת, לולי... קיבלתי למעשה איזשהו איתות ממערכת המסחר, ואיך קיבלתי את האיתות הזה ממערכת המסחר? מכיוון שבעבר, לפני כחודש, משהו באזור הזה שכאן, המניה הזאת צצה באחת מהרשימות, ואז ראינו כאן את הגאפ הענק שיש לה, והדבר המיידי שאני צריך לעשות וכל אחד מכם צריך לעשות, הוא פשוט להכניס למערכת המסחר שלכם את הרמה התחתונה של פער המחירים כך שאם המניה באיזשהו יום תעבור את הרמה הזאת אנחנו נקבל מיד איתות ממערכת המסחר וזה אה, אה, ידליק לנו למעשה את מה שאנחנו רואים כרגע במניה הזאת אני רוצה לסמן כאן את הרמה התחתונה של פער המחירים אז כל עוד היא לא נכנסה לתוך הפער אז לא קרה כלום יום אחד אנחנו רואים את המניה קופצת במעל 100% אחוז. היא הייתה הגיעה אפילו ב... באחד השלבים נדמה לי שזה היה באפטר היא הגיעה ל130% אחוז של עלייה זה לא מה שמפחיד אותי כמו שאני אומר לכם תמיד זה לא משנה אם המניה עלתה באותו יום 500% אחוז מה שמעניין האם היא עלתה מעל רמה אה, חשובה והרמה החשובה אצלנו היא כמובן הייתה הרמה התחתונה של פער המחירים אה, כמו שאתם רואים מסומנת כאן אני נסתכל כאן על הרמה הקבועה שלה, 2.54 או טיפ טיפה יותר מעל 2.59. הדבר המיידי שאני צריך לראות זה שהיא סוגרת באותו יום, אפשר לראות שהייתה הרבה יותר גבוה, והיה חשש מאוד באחד מהזמנים אה, של המסחר שהיא כבר הייתה מתחת לרמה הזאת, שהיא לא תסגור שם. מה שחשוב היא חייבת לסגור מעל הרמה התחתונה של פער המחירים. once היא סגרה, למחרת צריך לחכות שהיא תתקרב לאזור של 2.6, בתקווה שהיא תתקרב לאזור הזה של 2.60 ולמקם שם למעשה איזושהי פקודת קנייה. ואז שימו לב מה קרה, במשך כארבעה ימים היא נתנה את ההזדמנות הזאת בכל אחד מהם להגיע לאזור ה-2.60 ולמעשה להצטרף אל המניה הזאת. שוב, לא מעניין אותי שהיא קפצה כאן ב-100%, זה לא מה שמפחיד אותי. מה שמעניין אותי שהיא קרובה, בעלייה שלה הייתה קרובה מאוד לרמה הזאת שאמורה עכשיו להפוך לרמת תמיכה. והיום זה מה שהיא עושה, קופצת פה וכבר ב-4.40. אני מזכיר לכם שהפוטנציאל שלה, לא בהכרח שהיא תעשה זאת, אבל סטטיסטית, זה מה שהיא אמורה לעשות זה לסגור את הפער אה, באזור של 7.20 מרגע שהיא סגרה בתוך הפער וזה מבחינתי סגירה בתוך הפער לכן הפוטנציאל שלה הוא כרגע כאן אני עדיין נמצא במעיה הזאת אבל עם סטופ שהוא למעשה אה, אפשר להגיד די צמוד חצי מהסטופ המבוקש. הסטופ המבוקש הוא 12% הסטופ שלי פה בנקודה הזאת הוא 6% ועולה ככל שהמניה עולה, אין לי שום בעיה, אני כרגע אה, אה, לא אכפת לי להמשיך איתה גם שתעשה עוד 100-200 אחוזים בתנאי שלא תצא מרמת אה, רמת הסטופ. אז זאת מניה שהיא דוגמה למניה שמופיעה לצורך העניין או אה, עושים בה שימוש כתוצאה מפער המחירים שאנחנו רואים כאן, יש לנו רשימה שהיא רשימה מיוחדת רק לנושא הזה. המניה הבאה שאני רוצה להראות לכם היא דווקא מניה שהיום נכנסה לתוך הפער. בואו נסתכל רגע על אוטודיסק הא... ונסמן פה באוטודיסק את הרמה התחתונה ואת הרמה העליונה ואפשר לראות כיצד היא נתמכה כאן על הרמה התחתונה, עלה פה אפילו איזושהי סגירה מתחת לרמה הזאת ושוב חדרה לתוך הפער כאשר אנחנו רואים שהיא מאוד מאוד קרובה לרמה הזאת, לרמה התחתונה. מבחינתי אוטודסק אמורה לעשות בסופו של דבר את ה-297-298 אה, סגירת הפער הפתוח. אה, אני מזכיר לכם שה... קריטריון, כדי להיכנס לתוך רשימת הגפ, הגפ הטווח שלו צריך להיות לפחות עשרה אחוז, מחיר המניה נמצא בתוך הגפ, המחיר צריך להיות מעל ממוצע נע 34 במקרה של עלייה או מתחת לממוצע נע 34 במקרה של ירידה, זה הקריטריון ויש עוד איזושהי רשימה כזאת פנימית שהיא אומרת תן לי את המניות שכרגע היום נכנסו או חדרו לתוך הפער. אם אנחנו נסתכל ברשימה של תחת דוח המתקדם רשימת מניות גאפ ונבקש להציג את כל המניות נוכל לראות שיש לנו פה 28 מניות שנמצאות עכשיו באיזשהו גאפ פתוח יכול להיות גאפ אפ יכול להיות גאפ דאון אבל איזשהו גב פתוח שעדיין לא נסגרנו. זה יכול להיות שהיא עשתה כבר כבר הדרך, יכול להיות שרק עכשיו נכנסה לגב, אבל היא מטיילת איפשהו בתוך הגב, לכן הרבה מניות כאן אלו מניות חוזרות כל יום, אתם רואים אותן כל עוד הן נמצאות בתוך הפער, בתוך הגב. כך שאוטודסק בהחלט נראית כאן Eh, מצוין מהבחינה הזאת וכל עוד היא נמצאת למעשה מעל הרמה התחתונה של הפער הכיוון צריך להיות לסגירת הפער. המניה השלישית, מניה שהייתה בעברה עשתה לנו eh, עשרות אחוזים זאת ISEE בדיוק כמו GRTX אותו סיפור הנה אני eh, אזוז קצת אחורנית שנוכל לראות את זה אז אנחנו רואים כאן את הפער הגדול, האדיר שהיה ל isee היא עדיין לא סגרה אותו ואם אני מסמן כאן את הרמה התחתונה ובמקביל גם את הרמה העליונה אפשר לראות שהפער שה פה הוא אדיר, מ-5 דולר ועד כמעט 35 דולר אז כאן היא חזרה, בחזרה לעלות מעל הרמה הזאת של ה-6.5 דולר ו... Uh, עשתה כאן מהלך יפה, לאחר מכן עשתה פה רצפה כפולה כמו שאנחנו רואים באזור הזה, ואז היא פתחה בפער אדיר כלפי מעלה ועשתה באמת את אותו אותם 300 אחוז עלייה, שזה עדיין, כמו שאמרתי, היא לא סגרה את הפער uh, הקודם. למה חיכינו? חיכינו שהיא תירד לרמה התחתונה, לרמה העליונה של פער המחירים אותו היא פתחה כאן. בואו נסתכל הנה אני מסמן ואפשר לראות בהחלט כיצד היא התקרבה מאוד אה, עד הרמה הזאת, עד האזור של השלושה עשר דולר. אז זאת ISEE שגם היא שייכת למעשה למניות אה, מרשימת גיפ. בואו נסתכל על המניה הרביעית היא למעשה תעודת הסל של אה, המניות הקטנות ראסל 2000 בואו נסמן את הרמה החשובה כאן אפשר לראות את האזור התמיכה החשוב אה, זה אמור להיות סבוב, סביב 210 207 אה, או 2100 על החוזה של הראסל ואפשר לראות שהראסל פה מתקרב מאוד אל רמת התמיכה והשאלה הנשאלת האם אנחנו נראה כאן שבירה של הרמה הזאת נכון לעכשיו אנחנו מתייחסים לרמה הזאת כאל שלב 2 מה זה אומר? כל אחד מאלה כאן יכול להיות שלב 1 שלב 2 בכיוון ההופכי עוד בטרם יש כיוון הופכי מתוך הנחה שהרמה הזאת משמשת כרמת תמיכה בכל פעם שהוא הגיע עד הרמה הזאת הוא לבסוף עלה כלפי מעלה. במידה והרמה הזאת נשברת, אנחנו למעשה, א', יש לנו מחיר טעות מינימלי, וזה בגלל הסטופ שיעמוד למעשה מתחת לקו. היות ואנחנו מתייחסים לרמה הזאת, לקו הזה, כאל רמת תמיכה, אנחנו מניחים שמהנקודה הזאת הוא צריך לעשות את סיבוב הפרסה. מה זה אומר לגבי המדדים עצמם, זה אנחנו נראה כמובן מחר. אני לא רוצה פשוט להרחיב על זה, כי אנחנו כרגע בוובינר אה, מניות. אז פשוט תשימו לב גם לתעודת הסל IWM. המנה החמישית פה, מניית ניאו, uh, ואפשר לראות כאן את הרמה החשובה בניאו, אני אוריד את זה טיפ טיפה יותר למטה אפילו, לאזור הזה, אפשר לראות כאן שלב שלוש של המגמה העולה, וכל הגעה אל האזור הזה של ה-30 דולר מהווה למעשה שלב 4 של המגמה העולה או כפי שהראיתי לכם עכשיו על IWM שלב 2 אולי אה, בכיוון ההופכים זה 1 זה 2 בכיוון ההופכים מה קורה לניו? ניאו היום שוברת את הרמה הזאת זאת אומרת היא למעשה מרחיבה את מגמת הירידה שלה אפשר לראות שזה כבר קרה בשבירה הזאת שכאן. כל האזור הזה זה 1, 2, שלב 3, ולמעשה היא החלה לעשות כאן אה, מגמה יורדת על הגרף היומי, אנחנו מדברים פה על טווח מסחר שהוא על תקופה שהיא יותר משלושה חודשים, וזה מבחינתי בהגדרה אה, ניאו עוברת למגמה יורדת, זאת אומרת אנחנו מתייחסים בניאו לשורט בלבד לא שורט לונג שהיה, נגיד, כל עוד היא לא שברה, אלא פשוט היא עברה לאחד משלושת המצבים, וזה שורט בלבד. Uh, כאשר לונג, רק אם אנחנו נראה אותה, מייצרת שוב פעם uh, מגמה עולה. בהתחלה זה יהיה לונג שורט, זה בטווח הקצר אם היא תבנה כאן איזושהי מגמה עולה, ויכול להיות שבעתיד, ברגע שתבנה מגמה עולה על פני טווח זמן של שלושה חודשים, זה יהפוך להיות רק לונג. אנחנו כרגע עברנו בניו לרק אה, שורט. אפשר לראות את המבנה הגדול הזה, השבירה של היום, מכניסה את כל המקטע הזה למעשה למגמה יורדית. אפשר להתייחס כמובן לרמה הזאת כאל אה, קו גבול. מעבר בין שלב ארבע של מגמה עולה, בטווח כמובן רחב, למגמה, לשלב שלוש של מגמה יורדית. אז מהצד של ניו אין לנו איזה שהם בשורות. והמניה האחרונה ARRY, גם כן מניה שעשתה אה, בהחלט את התשואה שלה Eh, כמניה מתוך רשימת מניות גפ, אפשר לסמן כאן את הרמה התחתונה, אפשר לסמן כאן את הרמה העליונה, והיא עשתה אפילו הרבה מעבר לרק סגירת הפער, אפשר לראות שהיא אפילו עלתה, עלתה מעל. מה קורה איתה? היא פשוט כרגע ירדה מתחת לרמה הזאת, הרמה התחתונה, שאמורה לשמש כרמת eh, תמיכה. אפשר לראות את ההתנהגות של המניה סביב הרמה הזאת, לכן אני תמיד אומר לכם רמות של גב, רמה תחתונה ועליונה, משמשות כרמות תמיכה והתנגדות באשר הן. ואפשר לראות את מספר הפעמים עד אשר המניה נכנעה ומבחינתנו היא כבר מחוץ למשחק היא כבר הייתה מחוץ למשחק ברגע שהיא סגרה כאן את הגאפ, זה כבר לא מעניין אותנו, אנחנו כבר לא מתייחסים, היא כבר לא תופיע יותר ברשימות גאפ, כי אין לה פה איזשהו אה, גאפ פתוח, אולי מלבד זה, אבל לא נראה לי שהוא עומד בקריטריון של 10% הפרש שצריך להיות. אז אלו מניות שכרגע נמתחתי, ומאוד מאוד מעניין אותי לראות את המניות הבאות קודם כל מתוך רשימת גאפ, האם יש לנו פה, פה איזה שהן מניות חדשות עם פוטנציאל גדול. אני רוצה לפתוח רגע את הטבלה